אנחנו בענייני עקומים במישור במקרה זה. ובואו נזכיר לכם מה זה הצגה פרמטרית. של עקום, יש לי איזשהו עקום, אני בוחר לו איזשהו פרמטר T וכותב X שווה ל-X של T, Y שווה ל-Y של T. ועכשיו הרעיון בהצגה פרמטרית זה שלכל ערך של T שתציבו תקבלו איזושהי נקודה על העקום. תציבו T שווה ל-0, תקבלו את הנקודה הזאת. T שווה ל-1, את הנקודה הזאת. כש-T זז לו בתחום שלו, ה-X וה-Y זזים על פני העקום. עכשיו, לעקום לא חייבת להיות דווקא הצגה פרמטרית אחת. יש לו הרבה הצגות פרמטריות. למשל, בואו ניקח את הדוגמה מן השיעור שעבר. ניקח את x שווה לקוסינוס t, y שווה לסינוס t, אבל עכשיו בשביל הנוחות של הדוגמה אני אגביל את עצמנו ל-t בין 0 לבין פאי. כש-t זז בין 0 לפאי, אז מה קורה? אמרנו שכש-t שווה ל-0, אנחנו מקבלים x שווה ל-1, y שווה ל-0. t שווה נגיד לפאי רבע, אנחנו מקבלים את שורש 2 חלקי 2, שורש 2 חלקי 2. אנחנו מקבלים את... ל-t שווה 0 הנקודה הזאת, ל-t שווה פאי רבע את זאת, ל-t שווה לפאי חצי, אנחנו מקבלים את x שווה ל-0, y שווה ל-1. אז אני מקבל את זה. t שווה 3/4 פאי, אני אקבל את הנקודה הזאת. t שווה לפאי, אני אקבל את זאת. וביניהם זה ייראה ככה. חצי מעגל. אז זהו עקום בהצגה הפרמטרית הזאת. האם לעקום הזה יש הצגה פרמטרית אחרת? ובכן, בוודאי, יש לו כמה הצגות פרמטריות שאתם רוצים. למשל, אני יכול את אותו דבר לכתוב בהצגה הפרמטרית הזאת. x שווה ל-t ו-y שווה, זה לא יהיה אותו t, y שווה לשורש 1 מינוס t בריבוע. למעשה הייתי יכול לכתוב ככה, x שווה ל-x, הפרמטר שלי נקרא לו x, ו-y, ואז אם x שווה, אם הפרמטר הוא x, אז x פשוט שווה ל-x, ו-y שווה לפונקציה של x. וכאן x זז בין 0 ובין מינוס 1 ל-1. האם יכולתי לעשות כאן עוד איזושהי הצגה פרמטרית? בוודאי, מה שאני רוצה. למשל, אני יכול לכתוב x שווה לקוסינוס של 2s, y שווה לסינוס של 2s, אוקיי? ואז s זז בין מה למה? בין 0 לפאי חצי. פשוט s כאן זה פשוט t חלקי 2, זה הכל. אז אני יכול לבחור לאותו עקום הרבה הצגות פרמטריות. אגב, מהו היתרון של ההצגה הפרמטרית הזאת על פני ההצגה הפרמטרית הזאת? א', זה קצת יותר נוח, אבל בהצגה הפרמטרית הזאת אני יכול להציג גם עקומים כאלה. בואו נכתוב את זה. אז הערה, ההערה הראשונה זה שאם יש לכם
הצגה רגילה של הקום. הצגה רגילה שאתם מכירים זה y שווה ל-f של x. אז יש לכם y שווה ל-f של x. אם אתם יכולים להציג את זה בהצגה פרמטרית, בוודאי, תיקחו את הפרמטר כ-x, ואז הצגה הפרמטרית זה x שווה ל-x ו-y שווה ל-f של x. הפרמטר הוא x. וההערה היא שבהצגה הזאת יכולה להיות לפעמים בעיה. מה קורה אם יש לכם עקום למשל כזה? אי אפשר לייצג אותו בצורה הזאת. למה? כי y כאן איננו פונקציה של x. לאותו x יש שני y'ים. זה לא חד-חד ערכי. זה לא חד ערכי. זאת אומרת, לאותו x יש שני y'ים. אוקיי? וכן, בהצגה הרגילה אי אפשר לייצג עקומים שבהם לאותו x יש יותר מ-y1. אפשרי. בואו ניקח למשל את זה. איך הייתם מייצגים את זה בצורה פרמטרית? זה כמובן, מה זה הדבר הזה? זה x שווה ל-y בריבוע. זה, כן? זה y שווה לשורש x, אבל גם מינוס שורש x. זה x שווה ל-y בריבוע. איך הייתם מייצגים את זה בצורה פרמטרית? איזה פרמטר הייתם לוקחים? y, t שווה ל-y כמובן. אז ברשותכם אני אמחק את זה. את זה הייתם כותבים ככה. x שווה ל-y בריבוע, ו-y שווה ל-y. הפרמטר זה פשוט y. אז יש מקרים שבהם ההצגה הרגילה שאתם מכירים אותה, לפי פרמטר x, היא לא טובה. למשל, במעגל, הנה כאן, במעגל כאן, ההצגה של, הצגה הזאת נותנת את כל המעגל. את במעגל הזה אתם לא יכולתם לעשות, גילי בוא תבוא, במעגל הזה אתם לא יכולים לייצג אותו לא על ידי הפרמטר x ולא על ידי הפרמטר y. נכון? כי זה לא פונקציה, y איננה פונקציה של x ו-x איננה פונקציה של y. זה תופס את כל המעגל בבת אחת. לכן יש מקרים שבהם זה יותר טוב. אוקיי, הנושא הבא זה משיק לעקום. נגיד שיש לכם עקום, איזשהו, y שווה ל-y של t, ואתם רוצים לדעת מהו הכיוון של המשיק בנקודה הזאת. אז הכיוון של המשיק, אתם מקבלים את זה בצורה הזאת. נגיד שזה נראה ככה. אתם הולכים ככה. אתם לוקחים מיתרים ומשיפים אותם, מקצרים אותם. נגיד זה x0, y0, מקצרים אותם. ורואים למה הכיוון שואף. הגבול של הכיוון זה שיפוע העקום. עכשיו, x0, y0 זה משהו שנקבע על ידי t שווה לאיזשהו t0 מסוים. אתם לוקחים איזשהו t מסוים קבוע, ואז אתם מקבלים איזושהי נקודה. נקודות אחרות כאן אתם מקבלים על ידי זה שאתם לוקחים t'ים אחרים. כן? זה t0 וזה איזשהו t אחר. עכשיו, בואו נסתכל מהו שיפוע המיתר הזה. ובכן, ניקח t שווה ל-t0, נקודה מסוימת. אז נקבל x0 שווה לפשוט לערך x בנקודה t0, y0 זה ערך y באותה נקודה t0. ועכשיו אני רוצה לדעת מהו שיפוע המיתר
בין הנקודה הזאת לנקודה אחרת שאני לוקח T כללי. אז כיוון של וקטור, אנחנו נצייר כאן וקטור בכיוון הזה של המיתר. כיוון של וקטור בכיוון מיתר זה מה? תראו, במקום T לקחתי T 0, במקום T 0 לקחתי T. אז עכשיו יש לי כאן X של T, Y של T. אז אני רוצה לדעת מהו הוקטור הזה. מהו ערך X שלו? X מינוס X 0. כן? אז X בנקודה T מינוס X של T 0. X 0 זה X של T 0, כאן. זה רכיב X שלו. אנחנו כבר רגילים לכתוב את זה ככה, כן? שהרכיב X, אם רכיב X של וקטור זה משהו, אז הוקטור זה Z כפול I, ורכיב Y שלו זה Y בנקודה T מינוס Y בנקודה T 0, J. אוקיי? עכשיו אני שואל מה הכיוון של המיתר הזה, למה זה שואף כש-T מתקרב ל-T0, וכש-T מתקרב ל-T0, בהנחה שהפונקציות האלה הן רציפות, ואני אניח מעכשיו כשאני כותב עקום שהפונקציות האלה הן פונקציות רציפות, אז כש-T מתקרב ל-T0, X מתקרב ל-X0, ו-Y מתקרב ל-Y0. אז עוד פעם, נכתוב שיפוע, כיוון המיתר זה XT מינוס XT0 I פלוס YT מינוס YT0 J. עכשיו בואו נניח גם שהפונקציות X ו-Y הן גזירות. אוקיי? אז כש-T שואף ל-T0, אז מה שיש לי כאן זה הדבר הזה. אני יכול להשתמש במשפט לגרנג'. במקום זה אני יכול לכתוב הנגזרת של X בנקודה מסוימת חלקי, סליחה, כפול כמה שזזתי עם T וכפול I פלוס הנגזרת של y בנקודה מסוימת כפול כמה שזזתי עם y, j, נכון? לפי משפט לגרנג' הפרש של שני x'ים זה הנגזרת בנקודה מסוימת. סליחה, כאן זה דלתה t, כן. כשהנגזרת זה הנגזרת לפי t. x פסיק זה dx ל-dt. אוקיי? זה כאן באיזושהי נקודה c וכאן בנקודה d, כש-c בין t ל-t0 ו-d גם כן בין t ל-t0. אוקיי? עכשיו, בואו נניח עוד משהו, שהנגזרות החלקיות האלה רציפות. אני אניח שהעקומים שלי הם הכי טובים שיש, כן? אז כש-T שואף ל-T0, זה שואף ל-X פסיק בנקודה, כן? כש-T שואף ל-T0, אז C בסנדוויץ' מתקרב לו גם כן ל-T0, וגם D. אז קודם כל, בואו נוציא כאן את הדלתה T החוצה. אוקיי, זה דלתה T כפול הוקטור הזה y פסיק בנקודה D
J, וכש-T שואף ל-T0, אז זה שואף לנקודה, לערך X פסיק בנקודת T0, ו-Y פסיק בנקודת T0. עכשיו תסתכלו, זה וקטור שהכיוון שלה הוא ככיוון של זה. נכון? תסתכלו, זה איזשהו מספר, דלתה T, כפול וקטור כזה. לכפול במספר איננו משנה את הכיוון של הוקטור. אז הכיוון של הוקטור שכתוב כאן זה כמו הכיוון של הוקטור בסוגריים. כש-T שואף ל-T0, אז זה שואף ל-X פסיק בנקודת T0, זה שואף ל-Y פסיק בנקודת T0, אז הכל זה שואף לוקטור. תראו, זה לא שואף, הכיוון שואף. הכיוון שואף לכיוון של מה שזה שואף. ומה זה שזה שואף זה x פסיק בנקודה t0. i פלוס y פסיק בנקודה t0 j. זהו הכיוון שהמיתרים כאן שואפים אליו, ואם ככה זהו כיוון המשיק. אז כיוון המשיק זה הנגזרת של x בנקודת t0, זה הרכיב הראשון של הכיוון של המשיק, והכיוון השני זה הנגזרת לפי, של y בנקודת t0. אז מהי המשוואה של המשיק? אם יש לכם איזושהי נקודה x0, y0, ויש לכם כאן וקטור, שבו נקרא לו a, i, פלוס b, j, זה פשוט הוקטור הזה, מהו המשוואה, מהי המשוואה של הישר הזה? זוכרים? זה למדנו. אפילו למדנו את זה בשלושה משתנים. זה x מינוס x0 חלקי הכיוון חלקי a שווה ל-y מינוס y0 חלקי b. אבל לפני רגע חישבנו מה זה a ו-b של המשיק. זאת אומרת, מהם הכיוונים של המשיק? מהם הרכיבים של ה... וקטור בכיוון המשיק. זוכרים מה זה היה a? a היה הנגזרת של x. זאת אומרת x מינוס x0 חלקי x פסיק בנקודה t0 שווה ל-y מינוס y0 חלקי y פסיק בנקודת T0. אוקיי? אגב, בואו נעביר כאן אגפים ונסתכל ככה. נקבל כאן Y שווה ל-X מינוס X0 כפול Y פסיק T0 חלקי X פסיק T0 פלוס Y0. כלומר, המקדם של x זה זה. זה הדבר הזה. אבל מה זה? y פסיק חלקי x פסיק. y פסיק חלקי x פסיק נקרא לזה dy ל-dt חלקי dx ל-dt. זוכרים מה זה? לפי חוק השרשרת, זוכרים את חוק השרשרת? חוק השרשרת אומר שכאילו אפשר לצמצם את ה-dים האלה. אז יוצא לי dy ל-dx. כלומר, זה הנגזרת של y לפי x. זאת אומרת שהמקדם של x כאן זה הנגזרת של y לפי x. כלומר, השיפוע של המשיק הוא באמת הנגזרת כמו שצריך להיות. כלומר, שיפוע המשיק זה dy ל-dx. אוקיי.
כל זה היה הקדמה לעניין הכביש על ההר. זאת אומרת, יש לנו פונקציה של שני משתנים. יש לנו כביש כאן. ויש לנו איזושהי נקודה, אנחנו נמצאים באיזושהי נקודה על הכביש, ושואלים, נגיד שאנחנו נוסעים בכיוון הכביש, מהו השיפוע שהמכונית שלנו עולה או יורדת על ההר? אוקיי? אנחנו נוסעים כאן. אוקיי? עכשיו, בואו נניח שהעקום שלנו נתון לנו על ידי בצורה פרמטרית. זאת אומרת, הכביש הזה נתון כ-x שווה ל-x של t ו-y שווה ל-y של t. ואני רוצה לדעת מה השיפוע של ההר. עכשיו, תשימו לב. מה שאני רוצה לדעת זה, מה זה שיפוע? זה כמה הפונקציה משתנה, כמה גובה ההר משתנה, כשאני זז יחידת אורך של הכביש. אוקיי? זאת אומרת, זה דלתא F חלקי דלתא, זה גבול, אל תכתבו את זה, אולי כי נכתוב את זה עוד מעט במפורש, אבל זה גבול של כמה הפונקציה השתנתה כשהדרך השתנתה. בואו נקרא לזה S, S מסמן בדרך כלל דרך. כשהנקודה, כן, כשהנקודה שלכם מתקרבת לנקודה הזאת. זה השיפוע. אוקיי? אבל בואו נעשה משהו קצת יותר כללי. אני רוצה לדעת כמה הפונקציה משתנה כש-t משתנה. אוקיי, לא כשהדרך משתנה, אלא כש-t משתנה. ובכן, שאלה. יש לנו כאן x שווה ל-x של t, y שווה ל-y של t, ואני רוצה לדעת מהו קצב השינוי של הפונקציה f בנקודה x ו-y, אבל לאורך הכביש. אני רוצה לדעת רק בנקודות x, t, y, t, כלומר רק בנקודות לאורך הכביש, כש-t משתנה. אוקיי? כמה מהר הפונקציה שלי משתנה כש-t משתנה. אני מזיז את t ב... יחידה אחת, כמה הפונקציה השתנתה? אני מזיז את t בחצי יחידה, כמה הפונקציה השתנתה? אוקיי? עכשיו, מה זה בעצם? מה זה קצב השינוי של הדבר הזה? תסתכלו, כשאני מסתכל לאורך הישר הזה, לאורך העקום הזה, לאורך הכביש הזה, הפונקציה שלי, הפונקציה הזאת, היא בעצם פונקציה של t, של משתנה אחד, נכון? כי כש-t משתנה, אז ה-x משתנה וה-y משתנה. ו-f היא רק פונקציה של t בסופו של דבר. אז מה שאני רוצה לחשב כאן, קצב השינוי, זה הנגזרת של הפונקציה הזאת ל-dt. זה מה שאני רוצה לחשב. ובכן, לזה יש לנו משפט. זה משפט חשוב שנקרא כלל השרשרת. והוא אומר את הדבר הבא. אם F
של שני משתנים. דיפרנציאבילית. בנקודה מסוימת, והנקודה הזאת זה x0 שווה ל-x של t0, ו-y0 שווה ל-y של t0. אז כשאני רוצה לחשב את הנגזרת של הפונקציה הזאת לאורך העקום, לאורך הכביש שלי, ל-dt, אוקיי, בנקודה t0, יכולתי לכתוב כאן t0, אבל כדי שיהיה ברור שאני מחשב את זה בנקודה t, את ה... שינוי כפונקציה של t בנקודה t0. המשפט אומר את הדבר הבא, זה df ל-dx באותה נקודה כפול כמה שהפונק, כמה ש-x משתנה, פלוס df ל-dy באותה נקודה כפול כמה ש-y משתנה. מה זה בעצם הדבר הזה? זה הכללה של חוק השרשרת למשתנה אחד. נכון, יש לכם כאן פונקציה מורכבת. f היא פונקציה של x ו-y, אבל ה-x וה-y הם פונקציות של t בעצמם. אנחנו רוצים לדעת איך f משתנה כש-t משתנה. והתשובה היא זאת, מה שכתוב כאן. עכשיו שימו לב, יש כאן שני איברים במקרה הזה בחוק השרשרת, ושני איברים האלה אומרים לי בעצם את הדבר הזה. נמצא כאן לאורך הקום מסוים, ואני רוצה לדעת איך הפונקציה השתנתה כשזזתי מכאן לכאן. ו... חוק השרשרת, כלל השרשרת אומר לי שהשינוי בפונקציה נובע משני שינויים. אחד זה בגלל זה שזזתי עם x, והשני זה בגלל זה שזזתי עם y. כשאני זז מכאן לכאן, אז יש לי שני שינויים. אחד זה שינוי של x, והשני זה שינוי של y. זה מה שנתרם על ידי השינוי של x, וזה מה שנתרם, זה השינוי שנתרם על ידי השינוי של y. בואו אולי, לפני שנוכיח את זה, ההוכחה היא מאוד פשוטה, זה ממש לפי הגדרה של דיפרנציאביליות, בואו נשתמש, בואו נעשה את זה בדוגמה. ניקח את העקום, x שווה לקוסינוס t, y שווה לסינוס t, וניקח f של x ו-y, שווה נגיד ל-x בריבוע y. ואני רוצה לחשב את df ל-dt, כמה הפונקציה משתנה בנקודה, בואו נצא, ניקח t שווה נגיד ל... פאי רבע. אוקיי? אז מה חוק השרשרת אומר לי? חוק השרשרת אומר שהנגזרת הזאת שווה ל-df ל-dx באותה נקודה כפול הנגזרת של הפונקציה כפול dx ל-dt, כן? בואו נכתוב מה זה dx ל-dt, זה מינוס סינוס t.
פלוס df ל-dy כפול dy ל-dt. dy ל-dt זה קוסינוס t. אבל אני צריך להציב את הכל ב-t שווה לפאי רבע. עכשיו, מה זה df ל-dx? אני גוזר את זה לפי x, אז יש לי כאן 2xy. זאת אומרת, 2xy כפול מינוס סינוס t פלוס df ל-dy, אני גוזר את זה לפי y, זאת אומרת x קבוע, אז זה x בריבוע פשוט, כן? כאילו מספר קבוע כפול y, זה נגזרת לפי y, זה x בריבוע, כפול קוסינוס t, וכל זה ב-t שווה לפאי רבע. אז אני מקבל כאן 2xy ב-t שווה לפאי רבע, אז x ו-y שווים לשניהם לשורש 2 חלקי 2. אז זה 2 שורש 2 חלקי 2 בריבוע כפול מינוס סינוס t, זה שוב שורש 2 חלקי 2. t שווה לפאי רבע. הסינוס... גם הסינוס וגם הקוסינוס שווים לשורש 2 חלקי 2. כפול, שוב, מינוס הסינוס זה שוב שורש 2 חלקי 2. ועוד x בריבוע, x בריבוע זה שוב שורש 2 חלקי 2 בריבוע כפול שורש 2 חלקי 2. אוקיי? עכשיו, במקרה הזה לא היה כל כך טעם לעשות את זה. יש דרך הרבה יותר פשוטה, אם אני רוצה למצוא את df ל-dt, אז יש דרך הרבה יותר פשוטה למצוא מה היה נגזרת. מה עושים? x שווה קוסינוס t, y שווה סינוס t. f שווה לזה, כל מה שאני צריך לעשות זה להציב. x שווה לקוסינוס t, y שווה לסינוס t, אז אני מקבל f של x t y t שווה לקוסינוס בריבוע t סינוס t, ואני גוזר את זה לפי t. זה הרבה יותר פשוט מאשר הדרך המסובכת הזאת שעשינו, אבל יש לפעמים שצריך את זה. אז בואו קודם כל נוכיח את כלל השרשרת. אז בואו נזכר מה כלל על מה כלל השרשרת מדבר. יש לי את הפונקציה המורכבת הזאת, f של xy, אבל x וy הם שתי פונקציות של t, ואני רוצה לגזור את זה לפי t. אוקיי? אז נעשה את זה לפי הגדרה. זה הגבול של כמה הפונקציה משתנה חלקי כמה t משתנה. אוקיי? אבל תזכרו, כאן בדיוק זהו המקום שאני משתמש בדיפרנציאביליות של y, של f. מה אני יודע על דלתא f? בכלל השרשרת אני מניח ש f היא פונקציה דיפרנציאבילית. זאת אומרת שדלתא f, הדלתא f הזה, זה, אתם זוכרים, df ל-dx באותה נקודה, כפול דלתא x, פלוס df ל-dy באותה נקודה, כפול דלתא y, פלוס אלפא דלתא x, פלוס בטא דלתא y, כששניהם שואפים לאפס. אוקיי? זוכרים? זה דיפרנציאביליות.
ואני צריך עכשיו לחלק בדלטה T. בואו נחלק, אני צריך לחלק כאן בדלטה T. נחלק בדלטה T. מה קורה כאן? מה קורה כשדלטה T שואף לאפס? למה זה שואף? דלטה X חלקי דלטה T. השינוי ב-X חלקי השינוי ב-T. זה בדיוק ההגדרה של הנגזרת של X. זה בדיוק, זה הגבול של זה, כש-T שואף, דלטה T שואף לאפס, זה בדיוק ההגדרה של קצב השינוי של X, כלומר, של הנגזרת של X. וכאן זה הנגזרת של Y. כלומר, זה df ל-dx באותה נקודה שאני מחשב, כפול הנגזרת של x באותה נקודה ב-t0, פלוס הנגזרת לפי y באותה נקודה, כפול זה שואף לנגזרת של y. ומה עם אלה? תראו, נכון, כי זה שואף, זה שואף לאפס. זה שואף לנגזרת, זה איזשהו ערך מסוים, x פסיק, כן? וזה שואף לאפס. אז אם זה שואף לערך מסוים וזה שואף לאפס, הכל שואף לאפס. מאותה סיבה גם זה שואף לאפס. אז הגבול, בגבול זה נעלם, וכל מה שנשאר זה זה, שזה בדיוק כלל השרשרת. ועכשיו, עכשיו אנחנו יכולים לעשות נגזרת מכוונת. אז בואו נזכר מה שאמרנו. מה זה נגזרת מכוונת? יש לנו איזושהי פונקציה של שני משתנים, x, y. אנחנו נמצאים באיזושהי נקודה, אנחנו נמצאים על איזשהו הר באיזושהי נקודה, ואנחנו רוצים לדעת מהו השיפוע של ההר כשאנחנו הולכים באיזשהו כיוון. אוקיי? זה משמעותה של נגזרת מכוונת. לדעת מהו השיפוע כשהולכים באיזשהו כיוון של ההר, על פני ההר. אז בואו, נתונה לנו נתונה פונקציה של שני משתנים. נתון גם כיוון. בואו נקרא לכיוון, לוקטור הזה U. איזשהו וקטור שנותן לנו כיוון שבו אנחנו הולכים. מחפשים, שואלים, מהו השיפוע של ההר, של הפונקציה, בכיוון U. וכבר אמרנו איך עושים את זה. מה שצריך לעשות זה לקחת את כביש הסרגל בכיוון של U. זאת אומרת, כביש ישר בכיוון הזה, ולראות איך, מהו השיפוע בכיוון הזה. אוקיי? אבל עכשיו צריך לזכור עוד משהו, שמוכחים, אני רוצה לדעת לא את df ל-dt כללי, אלא אני רוצה לדעת כמה הגובה של ההר משתנה כשהדרך משתנה, כשאני זז כאן ליחידת דרך, השינוי של הגובה ליחידת דרך. כלומר, אני רוצה לקחת כאן שהפרמטר שלי יהיה הדרך. אז בואו נציג את כביש הסרגל הזה
בצורה כזאת שהפרמטר הוא הדרך. כמה זזתי מכאן, מ-x0y0, בכיוון הכביש. האם אנחנו יכולים לעשות את זה? לייצג את הכביש הזה כשהמשתנה זה הדרך. הפרמטר זה הדרך. אז זה נמצא במקום הזה, ואני רוצה לדעת מה זה x כשזזתי דרך יחידה, נגיד נקרא לדרך הזאת s, מהו x כשזזתי s הנה? אוקיי? אז זה ה-x זז, כשאני זזתי כאן יחידת s, x זז, s כפול, נגיד שכאן זה alpha, s כפול קוסינוס alpha. אוקיי? בואו נציג את זה בינתיים על ידי ה-alpha הזאת. x זה x0 פלוס s קוסינוס alpha. נכון? כשזזתי s, אז ה-x שלי זז הנה. y זה y0 פלוס כמה שזזתי בכיוון y. s סינוס אלפא. זוהי ההצגה הפרמטרית של כביש הסרגל בכיוון הזה. אוקיי? ועכשיו כל מה שאני צריך זה לחשב את הנגזרת של הפונקציה שלי. ל-DS. הנגזרת לפי S. קצב השינוי כשהדרך השתנתה. ואת זה אני יכול לעשות לפי חוק השרשרת. אז בואו נעשה את זה. ובכן, לפי כלל השרשרת, קצב השינוי של f לפי s זה df ל-dx כפול dx ל-ds, כן? כמה שהפונקציה משתנה יחידת שינוי ב-x כפול כמה ש-x משתנה ליחידת שינוי ב-s, פלוס df ל-dy כפול dy ל-ds. אבל תזכרו מה ההצגה הפרמטרית שלנו. x שלנו זה x0 פלוס s קוסינוס אלפא. אז מה זה dx ל-ds? אלפא זה מספר קבוע, כן? זה הזווית הזאת של הישר. זה הזווית הזאת של הישר. אז הנגזרת לפי s זה פשוט קוסינוס אלפא, זה מספר קבוע, זה מספר קבוע, זה נגזרת לפי s, זה קוסינוס אלפא. כלומר, מה שיש לכם זה df ל-dx קוסינוס אלפא, פלוס df ל-dy, y שווה ל-y0 פלוס s סינוס אלפא, אז הנגזרת לפי y זה פשוט סינוס אלפא. אז זוהי הנוסחה לנגזרת מכוונת בכיוון ישר שזוויתו עם ציר x היא אלפא. אגב, df ל-dx, איפה מחשבים אותו? בנקודה המסוימת הזאת, כן? כלומר, df ל-dx בנקודה x0, y0, קוסינוס אלפא, פלוס df ל-dy באותה נקודה, סינוס אלפא. אז זוהי הנוסחה לנגזרת מכוונת, ותזכרו, חשוב מאוד, זה עובד רק כשהפונקציה דיפרנציאבילית. מדוע? כי רק אז כלל השרשרת עובד, הרי עשינו את זה לפי כלל השרשרת, וכלל השרשרת עובד רק כשהפונקציה דיפרנציאבילית.